איפה משה? משה כאן. משה, אתה חייב להקשיב. שבוע מתקשרת אל האישה. אומר לי, תגיד לי, מי זה משה? אתה כל הזמן מזכיר אותו בשיעורים. משה, יש אחריך עוקבות. ניתן את המספר שלך בסוף השיעור. שאשתך לא תשמע. צדיק, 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 מוישה. התחלנו? סייעתא דשמיא. ניתן הקדמה, שאלה מאוד מעניינת. אברהם אבינו נקרא הפרשה שבורא עולם מקצר לו 5 שנים מימי חייו, היה אמור לחיות 180, בורא עולם חותך לו 5 שנים. למה? כדי שלא יראה את הנכד שלו, עשיו, יוצא לתרבות רעה. בורא עולם לוקח לו 5 שנים. אני לא מבין, רבותיי. עוד רגע אברהם אבינו עולה לשמיים, והוא יראה מלמעלה את עשיו, עובד עבודה זרה, מגלה עריות. למה לקחת לו 5 שנים? אתם יודעים מה זה 5 שנים לאדם כמו אברהם אבינו? החפץ חיים, כשנפתלי טרופ, ראש הישיבה ברדין, לא הרגיש טוב, עשו לו התרמה של חיים, יש מושג של לתרום חיים. אז עברו בין כל בני הישיבה, כל העיירת רדין, כמה אתה תורם לרב נפתלי? כמה אתה תורם לראש ישיבה? כל אחד תרם לו שנה, שנתיים, 3. ואז אמרו, בסוף נעלה לחפץ חיים, שהוא יתרום. עלו לרב ישראל מאיר הכהן, הכהן הגדול, ואמרו לו, רבינו, כולם תרמו כאן, אספנו לו כמות נכבדת של שנים, כמה מרן תורם מהחיים שלו לרבי נפתלי טרופ? אמר להם, אני צריך לחשוב, תבוא אליי מחר. באו אליו למחרת. אמר להם, עדיין אין לי תשובה, תבוא אליי עוד יום. באו אליו עוד יום. אמר להם, החפץ חיים, אני תורם, כמה? 5 דקות. אמרו לו, רבנו, זה ראש ישיבה שלך. אמר להם, אתם יודעים מה זה 5 דקות? מה זה תרומה של 5 דקות בחיים? וכאן בעולם לא לוקח לו 5 דקות, לוקח לו 5 שנים לאברהם אבינו. 5 שנים של עשייה, של חזרה בתשובה, של גיור, זיכוי הרבים. למה? כדי שלא יראה את בנו יוצא לתרבות רע. נו, נכדו יוצא לתרבות רע. הרי הוא רואה מלמעלה. אבא רואה מלמעלה. היה פעם סטיקר כזה. נו, אברהם אבינו לא רואה מלמעלה? הוא יראה את הבן שלו, את הנכד שלו, יוצא לתרבות רעה. למה אין מזה מחשש? למה בורא עולם לקח לו סתם 5 שנים? רבותיי, יש שאלה קשה. פירוש? אני אסביר, יפה מאוד. רבותיי, כתוב כאן יסוד אדיר, אדיר. אם ניקח אותו, לא יהיה לנו קושי בחיים בכלל. אברהם אבינו, כשהוא כאן יחיה ויראה את הנכד שלו, עושה את כל התואבות שבעולם, יהיה כואב לו. אבל כשהוא נמצא למעלה, הוא רואה את הכל מלמעלה, איך הוא אמר? מה שרואים מלמעלה, לא רואים מלמטה? למעלה הכל פיקס. הכל מסודר. עובד עבודה כי הוא צריך, כי הכל מחושבן, הכל פסיפס. לפעמים יש קושי לאדם. לכולנו יש קשיים בחיים. אבל אם אתה יודע, כאן אמר פעם מישהו דבר חכם, פעם היה תמונות, אולי עדיין יש את זה, עם פייטים או עם חוטים כאלה, היו הורגים חוטים, כן, והיו עושים חוטים, היו עושים תמונות מאוד יפות מרהיבות. אם אדם היה הופך את התמונה מהצד השני, מה הוא היה רואה? תסבוכת של חוטים, של מערכות לא ברורות. אומרים לו, אדוני, אתה יודע איזה תמונה יפה יש מאחורה? תמתין שנייה, תהפוך את התמונה. מה, מה תמונה? אני רואה כאן תסבוכת של כל מיני חוטים. תמתין מתוק, תהפוך, תראה איזה יופי של תמונה מרהיבה עם שלל צבעים. כל החיים של האדם זה תמונה אחת, רק אנחנו רואים אותה בצד ההפוך. אם אנחנו נהפוך את התמונה למעלה, נראה שהכל פיקס, הכל ישר. כבר אני אספר לכם סיפור מדהים, אולי לא כבר, עכשיו אני אספר לכם. שהיה השבוע, ביקשתי מן הרשות לספר, ואם יהיה לנו זכות, אני אביא אותו למוסייף. עד יום חמישי הוא נמצא כאן רבי שלו, רבי שמעון, יום חמישי הוא חוזר לפלורידה. אם רבי שמעון ירצה, אני אביא אותו, היה השבוע, הבאתי אותו פעמיים לשיעור, פעם אחת לכולל שלי, ומרוב שנהניתי הבאתי אותו גם לשיעור בגבעת שאול. ביקשתי ממנו רשות לספר בשם המלא. הוא אמר לי, הרב, אם זה זיכוי הרבים, אני מסכים להיחשף, זה כפרה על האבונות שלי. קוראים לו שלמה נתן זבולוני. מי זה האיש הזה? מי זה הבחור המתוק הזה? מכיר אותו? שלמה נתן זבולוני למד בסנהדרין,
עבר לישיבת עטרת ישראל, בחור ישיבה, גדל בבית משפחה חרדית, אמו מאוד מוכרת. אמא שלו, משפחה חשובה, מוכרת, משפחת זבולוני, או במילים אחרות, הבוררת. הבן שלה, כמו הרבה בחורים, הרבה בחורים שפוזלים החוצה, אמר, אני רוצה לצאת. יש בעולם, בחוץ, עולם עריב, עולם יפה. אני רוצה להיות כמו כולם. דחף כלפי חוצה, יצא מהישיבה, הלך לעולם הגדול והוא רצה להיות טייס. הוא כנראה מאוד מוכשר, והוא נהפך לא רק לטייס, הוא נהפך להיות קפיטן של המטוס. בחור צעיר בן 24, מתי שהוא הקפיטן, אחראי על כל המטוס, קפיטן זה אחראי על כל המטוס, הוא מנהל את הטיסה. קפטן, מחלל שבתות, בועל נידות, אוכל מאכל, יום כיפור, כלום! גוי לכל דבר! גוי לכל דבר, גר בפלורידה. והיה עושה קווים של תעופה בכל ארצות הברית, מקסיקו, ניו יורק. ואז כאן מתחיל הסיפור שלו. אומר, יום אחד בשבת, השם ירחם, חלל שבתות, ניסה להתנקר, להתנתק מהיהדות שלו. אומר, יום אחד אני יושב בשבת קודש עם חבר שלי בבר. ולמה נקרא שמו בר? ברמינן זה ודאי, אבל בר זה לשון חוץ. כל היושב שם יוצא מחוץ לעולם, מוציא את עצמו מן הכלל, מן העולם הזה ומן העולם הבא. אומר, אני יושב שם עם חבר שלי. ומגיעים אליי, מגיעים אלינו, שתי בנות, גויות, ואומרות, אולי אפשר לשבת איתכם, להציע לכם לשתות משהו? אומר, אני רגיל שצריך להיות הפוך, אבל ב-2024 הכל הפוך. אז אמרנו להם, כן. הם מביאים לנו שתי כוסות משקה. אומר, ואני רגיל לשתות כועל, ואני לא נבהל, ואני לוקח שלוק אחד, ואני מתחיל להרגיש שכל החדר מסתובב סביבי. אני לא יודע מה הם שמו לי שמה. אומר, התחלתי לזחול לכיוון הרכב, אמרתי להם, אני לא מאופס. התחלתי לזחול לכיוון הרכב, לא יכלתי ללכת על שתיים. איכשהו הגעתי לדירה שלי, ואז אני שם לב שהם כיסו אותי, את הטלפון החכם שלי, ברוך השם, נכון, אבל בזמן, מי שיש לו טלפון חכם, היום זה כל העולם מתנהל בתוך הטלפון. הכרטיסי אשראי, הכל, וגם כל הארנק עם 4 כרטיסי אשראי. אומר, הגעתי לדירה, אני דבר ראשון, מה שאני עושה, מתקשר לכרטיס אשראי, לבטל, אבל אני לא יודע, וגם אין לי טלפון להתקשר. לא טלפון, ואין לי כרטיס אשראי. ואני גם מתחיל להרגיש שהכל מסתובב מסביבי. אני לא יכול לעמוד. אומר, אני יורד למטה, לרחוב בזחילה, ואני מבקש מהאנשים, מסתכלים עליי בבוז, קבצן, מה אתה רוצה? אומר להם, חבר'ה, אני קפיטן! הוא אומר, רציתי לצפוק להם! אני אחראי, אני טייס! אתה לא שווה כלום, אתה על הרצפה. אומר, לא מסכימים להביא לו אפילו שיחת טלפון. איך שהוא מצליח להשיג שיחת טלפון, הוא מתקשר. אומרים לו, אתה חייב להזדהות, תן לנו שם, הוא לא יודע כלום. שמות של כרטיס אשראי, את כל המספרים, מאחורה, מקדימה, הוא לא יודע. אומר, עד שהוא צריך להזדכר בכרטיס אשראי אחד, אמרו לו, כבר $2,000 ירד עד עכשיו מחברת אפל. רוששו אותו מכל הכסף, אומר, ואז הרגשתי מה שאומר שלמה המלך בקהלת. אומר שלמה המלך, טוב כעס משחוק, כי ברוע פנים יטב לב. מה פירוש? טוב כעס משחוק, כעס זה הדבר הכי מגונה שיש בעולם. כעס! אין לך מידה רעה ממנה. טוב כעס משחוק, אומר רשי, רשי על קהלת, פרק ט' כמדומני. אומר רשי, מי שרודפת אחריו מידת הדין, לא יצטער. אל יצטער! מידת הדין רודפת אחריך, זה טוב. בעולם רוצה להעמיד אותך. הוא אומר, משם הרגשתי, רוששו אותי מכל החשבונות שלי. הוא אומר, בתור טייס הייתי מקבל 13,000-16,000 דולר לחודש. ולא הייתי עובד כל החודש. שבוע כן, שבוע נח. שבועיים בחודש. הוא אומר, הרגשתי שאני לא שווה כלום. ואז בת קול פנימי צעקה לי, שלמה נתן, איפה אתה? ומשם הוא חזר בתשובה. היום תראו אותו, בלינו לכולל השבוע. עם זקן, צדיק, לא נראה, אמרתי לו, אתה נראה רב, אתה לא נראה טייס לשעבר.
השתבח שמו לעד. לפעמים שלמה המלך אומר, טוב כעס משחוק. כי ברוע הפנים יתב לב, לפעמים דור העולם מעמיד אותך במקום, כדי להעמיד אותך על הרגליים. זה אדם צריך לדעת, זה אני עומד בתור הקדמה, עכשיו נתחיל את השיעור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מבוא. רבותיי, אני רוצה לגעת בשאלה שאף פעם לא נוגעו בה. אני חושב שאף פעם לא נוגעו בה. פרשת שבוע, יום שלישי בערב, מתחיל כבר להיות ניצוץ. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. ואחרי כן יצא אחי וידו אוחזת בכבשה ויקרא שמו. ויקרא שמו יעקב. ואחרי כן יצא אחי וידו אוחזת בכבשה ויקרא שמו יעקב. עד היום כמה בחורים נקראים יעקב, כמה ילדים נקראים יעקב, קובי, יעקב. יעקב? לשון עקב, סוליה. אתם מבינים מה זה? ואם הוא היה תופס לו באף, אז היו קוראים לו אפיפון, או אפון. אני לא מבין. זה ודאי לא היו קוראים. וידו אוחזת בעקב, זה שם של בן אדם? עקב? זה שם של מהות? כל שלשלת של עם ישראל עתידה לצאת ממך, אתה קורא לו יעקב אבינו? מה זה השם הזה יעקב? מה זה רבותיי השם יעקב עקב? סוליה! זה מה שאתה קורא לו? יצחק! בגלל שהוא נגע, תקרא לו על שם ההתרוצצות, המלחמה, המאבק, תקרא לו שמות יפים! יעקב! בגלל שאתה נוגע לו בעקב. מה ההבנה בזה? השבוע בקריאת ספר מספר קבלן, תקשיבו, יש הרבה אנשים שהם לא בעלי יכולת והם עושים שבתות חתן, הם לא יכולים לעשות בבית מלון, גם לא בבית הערכה, זה מאוד יקר. אז מה הם עושים? יש להם שבת חתן? אז הם עושים איזה אולם של בית כנסת, איזה אולם של ישיבה, לא יודע מה, והם מביאים את המשפחות, אבל איפה הם ישנו? איפה ישנו כל המשפחות? אז הם מבקשים דירות בהשאלה משכנים, אנשים טובים. יש כאלה, אני אוהב לראות המודעות האלה, אפשר בתשלום. לא יודע מה זה אומר. כאילו לשלם או לא לשלם, זה תלוי אם אתה רוצה או לא, אפשר בתשלום. זה הרבה מודעות. אז כרה מחפשים דירה לשבת, אפשר בתשלום, כאילו בדיעבד, נשלם, לא לכתחילה. שם ישראל, צדיקים, אין דבר כזה בעולם. אתמול אמרתי למישהו, אתה יודע שיש דבר כזה בכלל? יהודי לא דתי, אבל למה, נותנים דירה? לא, כן, אנשים נותנים את הדירות שלהם. משפחה בקריאת ספר שבוע שעבר, נתנו דירה. לאחד מהשכנים, אחד המשפחות. הגיעו לשם אנשים מאוד נכבדים לדירה. והם רואים על האיסטר, איזה דירה. מטבח שבור, צינורות עקומים, שירותים שבורים. מה יעשו? הם נמצאים שבת, אחד אמרו, אנחנו נמצאים שבת, אבל הם מסכנים, מסתכלים על המקרר. עשרות מגנטים על המגנט, על המקרר של הילדים שלהם. הם רואים שם, זה 12 ילדים. האישה סופרת, תראה, תראה, כולל הילדים שלהם, תראה, הם דומים. כמה ילדים יש להם? שלושה, הכל הרוס! היא אומרת לבעלה, אולי בורא עולם הביא אותנו לכאן מיוחד. אולי בורא עולם שם אותנו כאן במיוחד! אמר לבעלה, מה את אומרת את אשתי היקרה? אדוני, אתה קבלן. אמר לה, אין לי מזומן. אמר לה, לא צריך מזומן. חומרי בנייה יש לך. אתה מפוצץ בחומרי בנייה, בוא תתחיל לעשות. אמר לה, אשתי, אם האישה רוצה משהו, אין דבר כזה שהבעל יסרב, אם באמת היא רוצה. הוא קיבלו על עצמם באותה שבת, שבוע שעבר, לשפץ להם את הדירה. הם חזרו, השאירו להם מספר טלפון, הדירה שלכם משופצת על חשבוננו. יהודים ליטאים. והם שבאו, הקבלן הזה ספרדי, גר בגילו. רבותיי, האישה התחילה לפקוד בטלפון. היא אומרת, אני התחבטתי עם לתת הדירה שלי. היה קשה לי לתת הדירה, אמרתי, לא נעים לי. נשים, אכפת להם שנכנסים לדירה, שהכל מסודר, הכל פיקס, הכל נקי, הכל מצוחצח. מה ניתן? שירותים שבורים, אסלה שבורה, הכל חרוב במטבח. אבל אמרתי, אני אתגבר על עצמי, אני אתן. את מתגברת? את עושה מעבר לכוחות שלך? ברולה אומר, אני אדאג לך. אני לא נשאר חייב. יעקב הנה בא ואומר, תשמעו תשובה על מה ששאלנו, למה נקרא יעקב?
אני לא יכול ללחם איתו, הוא בולדוזר. עשיו, בולדוזר מתפרע בבטן של אמא שלו, יוצא ראשון. אבל מה אני כן יכול לעשות? אני מה כן יכול לעשות? אני לא מתייאש. אני יכול לתפוס אותו בעקב? אני יכול לעשות משהו? אני עושה. אני לא יכול לעשות הרבה. מה אני יכול לעשות? אני עושה? אומר בורא עולם, זה מה שאני רוצה. לא מבקשים לך הכל. הלכו למסיבה בשביל העשירי באותה שבת לבנה. לא שחורה. שבת היא לעולם לא שחורה. גם כשקוראים בדברים שחורים, השבת היא לבנה. והבאתי כאן צילום, אני הייתי עמום. לא הייתי רואה את התמונה, לא הייתי מאמין. בשביל העשירי, בשביל יום שמחת תורה, יש תמונה שהתפרסמה בכל העולם. רואים מאות מכוניות ליד הנובה שרופות. נכון, כולנו ראינו את התמונה הזאת. משה? גם יש לו טלפון כשר? רייץ. לא בטלפון, בעיתונים. מאות מכוניות שרופות בצידי הדרכים. עם החשימם של אותם ישמעאלים, אנחנו אומרים, גמרא ארבעה, הקדוש ברוך הוא גמרא בפסוקן ב', מתחרט עליהם שברעם. ישמעאל זה אחד מהם. אז אמרו ברא אותם, כולכם שואלים. כדי שאנחנו נצעק להשם, נחזור בתשובה, הרידה. מה נעשה? גיהנום, גלות ויצר הרע. רבותיי, בשביל העשירי, תמונה מזעזעת, מאות מכוניות אחד על השני, הכל חרוב, הכל שרוף. קרוון נגרח, שלם, עומד בצד. אתם לא תראו את התמונה, אבל מי שיצא אחר כך להעביר, זה התמונה, זה הקרוון, פלא פלאים. מאות מכוניות יש כאן בצד שרופות, קרוון אחד שלם, בריא. אחר כך מי שיצא יראה את התמונה הזאת. מה הסיפור? באמת זה פלא, מה הסיפור? סיפרו חמישה בחורים, אנחנו החלטנו, באים למסיבה. לא מבטרים על המסיבה הזאת. אבל אנחנו נשמור שבת במסיבה. אז איך נעשה? צריכים לישון, צריכים להיות, שבת שלמה, להתארגן. נביא קרוון שלף. אז הביאו קרוון, גררו אותו, יש כזה ועמות כזה, נשלף, הביאו אותו לנובה. אומר, התחיל הבלגן, התחילו היריות, התחילה מאומה בשעה 6:30, רצים לאן? לקרוון, לנו יש בית. נכנסים לתוך הקרוון, כמובן אחרי הבלגן, אלה באים לשמה, מנסים לגרור, מצחן בעיניהם הקרוון, אותם מחבלי נוח'בה עם מחשימם, מתחילים לגרור את הקרוון אליהם, והם בתוכו חיים. ומנסים, מנסים, לא הולך להם! אז הם מחליטים לזרוק טיל נונטט על הקרוון. וזה לא פוגע. והם מחליטים להציט, הם לא ויתרו, אנחנו נציט את הקרוון. מדליקים אותו, רק המנוע מאחור נשרף, גז נפלט, אבל ברוך שמצליחים עדיין לנשום. אומר, הם ניסו בכל דרך. הקרוון נשאר שלם ואנחנו חיינו חמישה בחורים בתוכו. אומר, אף אחד לא יודע מה הסיבה, אבל אנחנו יודעים. עשינו עבירות. התענפנו במקום, אבל דבר אחד יכלנו לעשות, לשמור שבת, שמענו. בורא עולם אומר, אתה שומר, אני שומר. אומר יעקב אבינו, אני לא יכול להילחם בו, אבל מה אני יכול לעשות בשרו של עשיו? מה אני כן יכול לעשות? מה אני יכול לעשות אני עושה? אני מצליח. אם אתה עושה מה שאתה יכול, עם מי שתהיה בריאה? לפני 15 שנה קיבלה המחלה טרשת נפוצה. הייתה בת 60, ואכפת לה מאוד יופי וטיפוח, וזה היה כמו רם ביום בהיר. היא הלכה לדוקטור מהדסה עין כרם, דוקטור קורוקס קוראים לו, מומחה מספר אחד בעולם בטרשת. אמר לה גברת פנחסי, הרבנית פנחסי, תקשיבי, עוד 3 שנים, אם עד היום את מצליחה עוד להזיז משהו, עוד 3 שנים, כלום, את לא צריכה לפתוח את הפה לאכול, הוא אומר לה. היא אומרת לו, זה אתה אומר. אבל לי יש אבא אחר שאומר אחרת. ואז היא חזרה לבית, שבורה ורצוצה, לפני 15 שנה, הייתה בת 60, ואמרה, בורא עולם, אתה לא חייב לי כלום. אבל אם אתה, זה התחיל הפוך, היא אומרת לקדוש ברוך הוא, אני עושה משהו למענך, למען הילדים שלך, ואתה תעשה למעני. היא החליטה שהיא פותחת גמח לקלות. למה גמח לקלות? כי היא שמעה פעם שגמח לקלות, חסד לחתנים וקלות, עניים ויתומים, זה מגן, כך אמר רב חיים קרייזוויר, תהיה ידוע,
חיים קרייזר מבלגיה היה לו גמח אדיר, והוא היה פעם אצל הסטייפלר, והסטייפלר אמר לו, אם אתה לא רוצה, הוא היה חולה מאוד, והוא אמר לו, תשמע, מה שמפסיק בין הלוויית המת לביקור חולים זה הכנסת קלה. תתעסק בזה, וזה יעצור, וככה הוא עשה כל ימיו. חיים קרייזר. במאמר המוסגר, חיים קרייזר, היה הולך כל יום לשבע חתנים וקלות עניים, והיה יושב אצלהם, היה הולך בעצמו, מביא להם העטפה, והיה יושב אצלהם בבית. וכל פעם שהיה מגיע לבית, הוא היה מבקש קפה. פלא פלאים. היה אומר, אפשר קפה? אז האלמנה הייתה באה, מביאה קפה, יושבת איתו, תחילה לפרוק. אז יום אחד הנהג שלו אמר לו, רבנו, זה לא בריא. שבע, שמונה כוסות קפה ביום אתה שותה. זה הורס לך את הבריאות, אסור. מה אתה שותה קפה? מה אתה מבקש קפה? מבקש מים, מבקש תה, תה של מוסייף, מבקש מש. אמר לו רב חיים קרייזרט, הנהג שלו, אני בכלל לא אוהב קפה, אני לא אוהב קפה מטבעי. אבל כדי לתת להם הרגשה, לתת להם הרגשה שהם גם נותנות לי משהו, אני צמא, אז את נותנת לי הרגשה, הנה אני מכינה, אני תורחת בשבילך, יותר נעים להם לקבל את המעטפה אחר כך. איזה גדלות בחסד, איזה גדלות בחסד. אדם גם שעושה חסד, צריך לדעת איך לעשות חסד. עוד סיפור על גדלות בחסד, רק אני כבר אחזור לסיפור שלנו. היה רבי יואל מסתמר. אדמור מי? סתמר. רבי יואל איש. מי זה היה? רב טיטלבוים. נכון? כן? היה ענק בחסד. יום אחד הגיע וזה יהודי ואמר לו, רבינו, אני רוצה, אני צריך תרומה, מחתן את הבת שלי, ואני צריך כסף, ואני צריך 30,000 דולר. אמר לו, הרב, 30,000 דולר זה הרבה, בוא, תבקש, 5,000 דולר. נו. אבל 30,000 דולר? אמר לו אותו יהודי, רבינו, אני חייב 30,000 דולר בשביל לחתן את הבת שלי. הנה, יש לי המלצות, יש לי הסכמות, יש לי... אמר לו רבי יואל, לשמה שלו, לך תביא לו 28,000 דולר. ואמר לו, רבינו, זה הרבה, 28,000 דולר. אמר לו, לך תביא לו, אני אמרתי, תביא לו, מה אתה מתווכח? לך תביא לו. וואלה, חוצי 28 ספר נתן לו. לפני 40 שנה זה היה הרבה כסף. גם היום זה הרבה כסף. אחר כך השמש הגיע לרבא ואמר לו, רבינו, אני לא מבין. אם הוא נצרח, תן לו 30, ברוך השם יש, הקופה מלאה. ואם הוא לא צריך, אל תיתן לו כלום. למה 28? מי חושב? מי יכול להיות גאון בחסד? אז רבי שמעון אומר גם שאחרים השתתפו. עוד תשובה. אמר רבי יואל, בוא תשמעו איזה גאונות, איזה גאונות של חסד. אמר לו רבי יואל, השמה שלו, יכלתי לתת לו 30, יש לי בעיה עוד 2,000 דולר, ברוך השם, יש בכספת הרבה. אבל אם הייתי נותן לו 30, הוא היה הולך עם הרגשה רעה לבית. הוא אומר, למה לא ביקשתי 40? למנוע ממנו את ההרגשה הרעה, אמרתי לו, כך 28. לפי זה, אגב, במאמר המוסגר, פירשתי מה שכתוב, 400 שקל כסף עובר לסוחר, מבקש אפרון מאברהם, אברהם הוציא 400, נותן לו. אברהם, ערבי בא אליך, אומר לך, כמה עולה השטיח הזה? 400. מה אנחנו אומרים לו? 200, תוריד אותו! אתה מתפשר איתו על 30. מה אתה נותן לו מה שהוא רוצה? אברהם אבינו אמר, כך 400, אפרון הלך הבית עם הרגשה רעה. למה לא ביקשתי 500? תשמור את הפירוש הזה. נחזור לאמי, שתהיה בריאה. אומרת אמא שלי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני פותחת גמח לקלות, אבל אני לא יכולה, אני בקושי מצליחה ללכת, אבל אני אעשה גמח למענך, למען קלות יתומות ועניות. ועד היום, 15 שנה, 15 וחצי שנים, היא מגיעה בכוחות עצמה, כל יום, כל שבוע, כל שבוע לגמח, ובעצמה מחלקת לקלות. אומר לה הרופא, והיא הולכת אליו לבדיקה פעם מכמה חודשים, אומר לה, תשמעי, את לא מהספר, את מעל הסטטיסטיקות, את לא קשורה אליי, אני לא יודע להסביר אותך. תמיד יש העתה וירידה ו... אומר, אצלך זה לא מובן. היא אומרת לו, רבי, רופא, דוקטור, פרופסור, אם אתה תעשה מה שאני עושה, תאמין לי, זה יעזור. אני לא יכולה לעשות הרבה, אבל מה אני יכולה לעשות? פעם בשבוע לעשות חסד? אני עושה. זה מה שבורא עולם מבקש מאיתנו, מה אתה יכול לעשות? וכאן שרו של עשיו, רבותיי, נלחם בנו. שרו של עשיו בא ואומר לך, או הכל, או כלום, אל תלך על קצת. עשיו, כשהוא בא וגילה שלקחו לו את הבכורה, מה הוא בא ואמר? וילך
ויקום וילך ואיבז את סבתא בכורה. אומרת הגמרא, מה זה וילך? אומר הפסיקתא, וילך מעולמו. באותו רגע הוא כפר בתחיית המתים. כפר בעיקר, אין לו חלק לעולם הבא. למה? כי הוא אמר, אני רוצה בכורה. הוא נלחם בשביל הבכורה, למה הוא נלחם לצאת ראשון? אבל ברגע שהוא קלט שעבדו עליו, שכאילו אין לו כלום, נהיה רשע. היצר הרע זה שרו של עשיו. מה הוא בא ואומר לך, אתה כבר בשים שלום, מה אתה מכוון? מה יש לך לכוון? התפילה הזאת הערבית שלך כבר גמורה. מה יש לך לכוון? אתה עכשיו תבוא לשיעור. ברבע לשבע, השיעור הולך להיגמר, מה אתה בא עכשיו? עזוב, תבוא מחר. זה עשיו. או הכל, או כלום. יעקב אומר, לא, אני יכול לתפוס בעקב, את זה אני עושה. רבותיי, תקשיבו סיפור. סיפר את זה השבת, הרב בידרמן. אני צמרמרתי, היה לי צמרמורת שקראתי את זה. אולי כבר סיפרו את זה כאן על החיות עם החתונה. סיפרו את זה? סיפרו או לא סיפרו? סיפרו, שמעתם את זה? אני אספר את זה בקצרה. אני אספר את זה בקצרה. לא, לא עם האחיינית שלי, לא עם הבדודה שלי. זה היה. זה היה שבוע, חתונה ביום ראשון מול המנוף, היה שמחה גדולה מאוד. סיפר רבי אלימלך בידרמן השבת באלון שלו. היינו סנדק, אחד קראו מיכאל, אחד קראו לו גבריאל. מה, הכל בסדר, ברוך השם. הם בסדר גמור. השתבח שמו לעד. אחד. אתה יודע, רב שח היה אומר, אני לוקח או שתיים או אף אחד לא. אמרו לו, רבינו, למה? אחד נותנים לך, מספיק, מה שתיים? הוא אומר להם, הם יגדלו, התחילו לריב, מי היה הסנדק שלך? סבא זכריה? שלי מרן הרב שח היה. אבל בי לא יקנו, זה בסדר. רבותיי, ספר בקצרה מה שספר רבי דרמן השבוע. ורואים כמה הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. הוא אומר שהוא שמע את זה מהנין של הרב אלישיב. נין של הרב אלישיב מספר שהיה בחתונה לפני כמה חודשים. הוא ראה בחור שנראה טוב, מריח טוב, מסתובב ויוקרה, כולו אומר כבוד. בחור אמריקאי, ככה, שעון במקום, משה, אתה מכיר את האנשים האלה, הכל ככה, כל דבר על המקום! אז הוא ניגש אליו, ככה, אמר, אולי שווה להשקיע איתו, נתחיל לדבר איתו, וזה, מה, מו? אמר, תגיד לי, מה הסיפור שלך כאן? מה אתה עושה כאן? הוא דיבר אותו בחתונה של המשפחה הזאת. מה? הוא אמר, תשמע, אני החתן של האחות הגדולה, אני מאורס לאחות הגדולה. עכשיו יש חתונה של האחות הקטנה, אני חתן של האחות הגדולה. שאומרים להתחתן בעזרת השם, במר חשבן. אז הוא אמר לו, מה הסיפור? אמר לו, בוא תשמע סיפור. אומר, הקלה הזו שעכשיו אנחנו נמצאים בחתונה שלה, היא בת 32. ואבא שלה, בר מינן, חולה אלצהיימר. הוא מושבת. והאימא, אישה ענייה. והם מבני קהילת ליטא, ליטאים, שמה לא פשוט. נותנים סכומים, לא עוזר פרחים, נותנים סכומים לנדוניה. והיא רצתה בן ישיבה. בכל ישיבה, אומרים, טוב, מה את נותנת? מה ההורים שלך נותנים? היא יצאה עם בחור, ומאוד מאוד הוא רצה אותה והיא רצתה אותו. אבל הגיע השלב של הפפירס, של הממון. אומר, נו, מה מתחייבים ההורים? על מה אנחנו מדברים? היא אמרה, תשמע, אבא שלי אין לו. הוא לא מרגיש טוב. אני עבדתי, יש לי קצת כסף, חסכתי 150 אלף שקל. אמר, לא מתאים לי. אנחנו נפרדים. היא חזרה על הבית בוכה. עד שאני בת 32, אלתר בכל אופן, זה גיל כבר, מצאתי מישהו שאני חפצה בו, חושקת בו, והוא רוצה אותי בשביל הכסף. אבל אין מה לעשות. התחילה לבכות. אחותה בת 40, לא נשואה. למה את בוכה? ריקי, למה את בוכה? סיפרה לה, הוא לא רוצה, הודיע עכשיו לשטחן, תשובה שלילית. אני כאובה, הלב שלי שבור. אמר לה, ריקי, היא לא אמרה לה עכשיו, היא הלכה לישון, בבוקר היא קמה. אמר, ריקי, אני החלטתי החלטה. אני למדתי הנדסאים מגיל 20 בסמינר,
היום אני בת 40, 20 שנה לומד הנדסאים. הנדסאים, ברוך השם, זה עבודה הרבה כסף, מרוויחים. יש לי בחשבון 500 אלף שקל שחסכתי, 500,000 שקל. היום בבוקר את ביתי, אני עושה לך העברה לחשבון. תתקשרי אליו שיש לך 650. משה? אמרנו הטלפון אחרי השיעור. 650,000. הוא אומר, והוא הסכים, החתן, וזה החתונה, התקיימה החתונה של האחות. הסיפור הזה תפס אחד מבני המשפחה מאוד, ואמר, יש לי רעיון, יש לי בחור באמריקה, שהוא מנהל מפעל גדול, יש לו שם עסקים, רווק, בן 44, אני אספר לו את הסיפור הזה, והוא מחפש אחד בלבוסטה. קשר אליו, אמר לו, תשמע, יש לי סיפור בשבילך. סיפר לו את הסיפור, תשמע, זה מעשה אציל, זה כמו רחל ולאה. היא אומרת לאחות, אני בת 40, לי אין סיכוי כבר. אני לא אתחתן, אני בת 40. זה לא נכון, אדם יש לו סיכוי כל גיל. אבל אני כבר עבר על הקלח, בואי, את לפחות, מצאת מישהו, יאללה. ספר לו את הסיפור, הבחור הזה מתרגש. הוא אומר, תגיד לה שתבוא אליי. לא, אין לה כסף, אני אבוא אליה. הוא בא לארץ. מתחיל להיפגש איתה, והיא הולך, אוכל לתל אביב, עוד מעט יגיד, יגיע השלב של... מה יו אמרו? השלב של נו? הגיע השלב. והיא אומר לו, תשמע. והוא לא מספר לה שהוא יודע את כל זה כבר. אומרת, תשמע, אין לי כסף, היא אומרת לו. אבא שלי אין לי מה לתת לך, ולי אין כלום מה לתת. אומר, בשביל זה אני לוקח אותך. אומר רבי דרמן, ביום שלישי, כף דלת. היום כף דלת? אתמול היה או היום? היום כף דלת או כפי? לא משנה, אתמול כף דלת. מתחתנים, מתחתנים הזוג הזה. השתבח שמולד. מה זה אומר? תן לו מקל אותם, תן לו מקל אותם, מקל אותם, ברכו, ארימו. יגל יעק. הללו, גדלו, נאמן. כבוד החתנים, בעזרת השם, כל עם ישראל, כל מי שצריך זיווג הגון, בעזרת השם, בקרוב ממש, יזכה בזיווג הגון. רבותיי, יעקב אבינו מלמד אותנו דבר אחד. יעקב אבינו מלמד אותנו דבר אחד. ליטאית, ליטאית. גם ילך. משה, כתוב שיצחק הלך להביא לאמא שלו שידוך. נכון? לאברהם. הוא הלך להביא לו את הגר, להחזיר לו את הגר. ובזכות זה כתוב, והנה גמלים באים. אז כל המתפלל על חברו נענה תחילה. תסביר לו אחר כך. רבותיי, בואו נתקדם. משהו יותר עמוק, קצת יותר עמוק. רבותיי, משהו קצת יותר עמוק. הרבה פעמים אדם יש לו איזה שלב של ייאוש מסוים. דוגמה, אתן לכם דוגמה. אני היום, באמת, יש לי כל בוקר שיעור, על הבוקר מוקדם, ברחוב נג'ר ה-34, על הבוקר שבלילה שיעור, ועל הבוקר שיעור עם שישה חבר'ה, אנחנו לומדים גמרא, מסכת מכות. כמה זמן? חצי שעה, לפני התפילה. ויש לנו כזה קו שאחד מעורר את השני. 6:30 זה לא... לומדים ככה קצת. היום אני מסתכל על השעון, כפרת עוונות 7:45. יא חביבי. עוד מעט זמן קריאת שמע, והחבר'ה שם בשיעור מחכים. לא קרה לי הרבה זמן ככה. הלכתי לישון, למה? אני לא חושב שזה בגלל זה. 2:00 בלילה, הטלפון שלי כאן. 2:39, טלפון בלילה, באמצע הלילה. תראו עוד מי שיוצא נראה לו בטלפון. אישה מתקשרת, זה חוצפה.
איזה חוצפה. היה אתמול לוויה במאה שערים, אני לא יודע באמת מה הסיפור. היה לוויה במאה שערים אתמול? של מי? מי זה? טוב, זה לא קשור לוויה, אבל האישה הזאת לא בסדר. ואם היא שומעת אותנו, שתדע שהיא לא בסדר. התקשרת אליי ב-239. אתה שומע טלפון ב-239, הטלפון תמיד לידי. אשתי אומרת לי, אני תומך לידה, אני צריכה טלפון לידי, אבל אתה למה צריך טלפון? סם, יש מקרה פיקוח נפש. טלפון, 239, אתה קופץ? כן. סליחה, כבוד הרב, יש לי שאלה בהלכה. שמעו שאלה מאתמול בלילה, שיוצא נראה לו בטלפון. היא אומרת לי, הרב, אני רואה מהמרפסת של הבית את הנפתח. אני צריכה ליטול ידיים? השם ירחם, השם יחפה, הוא רוחו מחפה רבון, מה נעשה? כפרת עוונות. הוא רוחו מחפה רבון. אני מוחל, המחילה הגמורה. ודאי שלא, מה זה, מי שנמצא בזה. אבל אני לא נכנס לשאלה הזו, בואו תקשיבו. אז אני רוצה רק להגיע לעיקר מה שרציתי להגיד לכם. אני לא יודע אם בגלל זה קמתי מאוחר או לא בגלל זה. זה המעשה שהיה, אני 7:45 פותח את העיניים. אתה יודע מה זה 7:45, ויש לך בוקר, ויש לך פה, ויש לך את הילדים, ויש לך... מה הנטייה שלנו בקו כזה? הלך לי כבר היום, עזוב, היום הזה הלך. היום הזה הלך. מחר נתחיל יום חדש. זה, רבותיי, תפקידו של היצר הרע. הלך לך היום, בוא נתחיל מחר יום חדש. יעקב אבינו! יעקב אבינו מלמד אותך בדיוק להפך. מה אתה יכול היום לעשות? בסדר, קמת מאוחר על הפנים, הכל בסדר. היום אתה יכול לחטוף משהו? אתה יכול לחטוף את השיעור הזה? אתה יכול לחטוף משהו? אתה רוצה שהכל יערס לך? תפוס לו את העקב. אני לא יכול הרבה. על כן קרא שמו יעקב, על שם עקב. מה אני יכול לעשות? אני עושה. סיפור אחרון לסיום. סיפר לי חתני, שבת היה אצלי, ואומר שיש איזה אברך, הוא מקורו מקריית אתא, חתני, ואומר שיש איזה אברך שהוא בא לקנות. קנייה רצינית שמה באחד הסופרים הדתיים בקריית אתא, אינני יודע מה שם הסופר. וניגש אליו יהודי. עכשיו הוא לא אברך, לומד יום שלם, אברך שככה עם כובע וחליפה, לומד קצת פה או קצת שם. ניגש אליו יהודי חילוני, לא דתי בכלל, בלי סממנים של דת, של דת. לא לחתני, ניגש לאותו יהודי עם כובע וחליפה, אדם לא דתי בכלל. והוא סיפר את זה לחתני, קשר איתו. הוא אומר לו, תקשיב, תגיד לי, אתה אברך? שואל אותו, אתה אברך? אז הוא אומר לו, לומד תורה. אמר, אני לא יודע, אני שמעתי אברך, מי זה אברך? אמר, לא יודע, אני לומד, מה אתה רוצה? אמר לו, אני מחפש אברך. אמר, אתה יכול לקרוא לי אברך? אמר לו, אני לומד קצת בבוקר, לומד בערב קצת. אמר, אם אתה אברך, אני רוצה לקחת בקנייה שלך. אמר, תשמע, זה קנייה רצינית. 2,500 שקל עושה קנייה. אמר לו, אני מעביר עליך. העביר עליו, אמר לו, אתה כובע וחליפה, אתה אברך בשבילי. העביר עליו 2,500 שקל. אמר לו, תגיד לי, מה, בכל אופן, בוא, מה הסיפור שלך? אמר לו, תקשיב. אני עובד בכיפת ברזל בארץ. אנחנו, אולי הציבור לא יודע, מכרנו לאוקראינה כיפת ברזל. ישראל התחייבה לה בחוזה, מקווה שזה לא סודי, אבל לא נראה לי, ישראל התחייבה לאוקראינה בחוזה 85% הצלחה מינימום. בארץ, כידוע, זה 98.2 הצלחה, סייעתא דשמיא, היא התחייבה לה 85% הצלחה. בפועל, יש באוקראינה כיפת ברזל, כמה זה מיירט? 30%. פחות מ-50%, אני לא יודע להגיד את המספר המדויק, אבל פחות מ-50%. וזו אותה כיפת הברזל, וזו אותם אנשים, לא אנשים אחרים, אותם אנשים מכאן הלכו לשם, אותו חומר, אותו דבר בדיוק. הוא אומר, אצלנו, ישבנו ביחד כל החבר'ה, ואמרנו, איך זה יכול להיות? אומר, החלטנו והגענו למסקנה אחת ברורה. זה אותם טילים, אותם מיירטים, אותם... יש כאן לומדי תורה. יש כאן לומדי תורה. התורה שלנו מגינה. התורה שלנו מצילה. אין שום,
היגיון, כמה שניסינו לשכלל להם שמה יותר, לא עבר כלום. כאן יש לנו סייעת הדשמיה. כאן אנחנו מוגנים את בורא עולם. כאן אנחנו לומדים תורה. רבותיי. כן. שמה? משה, זה מה שמעסיק אותך? הכל ברור לך חוץ מזה? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיך ריבה להם תורם זאת שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.